חברת הכנסת חנין זועבי פרסמה הודעת תמיכה במחבלת עאיד תמימי, שנשלחה אתמול למאסר לאחר שהכתה חיילים וקרא לצאת למאבק המונים. מענישים את עאיד תמימי, כתבה זועבי, לא בגלל שהיא פשעה או פגעה במישהו, אלא דווקא בגלל שהיא עשתה את הדבר הנכון, להגיד לחיילים רודפי ילדים שאני לא פוחדת מכם. ובכן, היא נערה אמיצה ומשפט הכיבוש רק מאדיר את האומץ שלה. הנה דברים שאמר חבר הכנסת אמיר אוחנה. חנין זועבי מוכיחה, והיא לא לבדה, שוב, שהיא איננה בוגדת. היא האויב, ובתמיכתה בעאיד תמימי אני רק מקווה שהיא תלך בדרכה, לא לשמונה חודשי מאסר, אלא ליותר מזה, אבל בכל מקרה, הרחק רחק מכנסת ישראל. הסיבה היחידה שהיא נמצאת שם זה בג"ץ, שהחליט לפרש באופן מייתר למעשה את סעיף 7א' לחוק יסוד הכנסת, שקובע שאנשים מסוגה של זועבי לא ראויים לכהן בכנסת. מאי גולן, שוב חברת הכנסת זועבי מיישרת, קו אחד עם האויב. טוב, מחבלת משנות ה-90, מהללת מחבלת משנות ה-2000, את יודעת, הדור הקודם מהלל את הדור הבא, זה לא מפתיע. מה שכן מפתיע זה שאנחנו מאפשרים את זה. אני אומרת שוב ושוב שיושב אצלנו בכנסת גייס חמישי, ועל אמירה כזאת חנין זועבי הייתה צריכה לא להיות בכנסת, לא אתמול, אלא שלשום. כי לא יכול להיות שמחבלת, כמו עאיד תמימי והיא מחבלת, זה שהיא לא הספיקה לעשות את זה, מה שהיא עשתה לאותו חייל, זה באמת, את יודעת, חבלה לכל דבר, שהורשעה עכשיו בבית משפט ונכנסת לכלא, תהולל על ידי מי שחיה על חשבון משלם המיסים ומסיתה נגד מדינת ישראל. יפה שעה אחת קודם שוועדת האתיקה תשכיל להבין, להרחיק את חנין זועבי, אולי לכלא כמו שהרחיקו את עאיד תמימי. כן, זיו, נראה שהבעיה היא שוב בבג"ץ, שנותן להם להישאר בכנסת. בהחלט, תראה, אני חסיד שוטה של חופש הביטוי. יש מעט מאוד דברים שאני שומע ומסוגל להגיד, צריך להדיח, צריך לפטר, צריך להרחיק. אחד הדברים המעטים שאני לא מסוגל לסבול בתוך הספקטרום של חופש הביטוי, זה הזדהות של אדם כלשהו על אחת כמה וכמה נבחר ציבור עם הנרטיב הלאומי הפלסטיני. הנרטיב הלאומי הפלסטיני שואף להחריב את מדינת ישראל. אי אפשר לסמוך על כך שחברי כנסת שמזדהים הדבר הזה ייצגו את אזרחי ישראל בצורה לגיטימית. כאשר זועבי עומדת בכנסת ומזדהה עם טרור, תומכת בטרור, עוברת על סעיפים שאוסרים הסתה לטרור, אנחנו רואים שתיקה מוחלטת של מערכת המשפטית. אף אחד לא מעלה על דעתו לפתוח נגדה חקירה, להתחיל להליך של הסרת חסינות. לעומת זאת, נבחרי ציבור אחרים מזרמים פוליטיים אחרים מתמודדים עם חקירות פליליות על הרבה פחות מזה. נכון. אוקיי.